עכשיו אמרנו שיש כוח בפיזיקה, משהו מאוד מאוד חשוב, שזה קשור לזר, הזר, המשמעות של זה לסיבוב. אבל השורש זין רישי זה כמו זרי הלאה. זרי הלאה, לזרות. אבל גם כן זריתה, להקיף. שאני חושב על זה שיש שורש שהוא זין רישי, שהוא גם כאילו לזרות וגם להסתובב. מה זה אומר לי? זה אומר לי centrifugal force. הכוח הצנטריפוגלי. שתוך כדי סיבוב יש כוח כאילו שזורק אותך החוצה. שזורק אותך החוצה. עכשיו לעומת זה יש centripetal force. שזה החוט שמחזיק את החפץ שמסתובב, שמושך אותו פנימה, שזה השור הזור, זין וו ראשון. זור, כמו שאמרנו קודם, אמרנו שזר, יש מי שאומר שזר זה מזרי, ויש מי שאומר שזר זה מזור. עכשיו, אם זה, ושניהם זה סיבוב, רק יש סיבוב עם כוח התפשטות החוצה, ויש סיבוב עם כוח התפשטות פנימה, כאילו קיבוץ או הידוק, או אפילו מאיחה, כמו שאמרנו קודם. עכשיו, הזה שמחזיק פנימה את הגוף המסתובב, שהוא לא יברח החוצה, זה תפארת גופה. לכן עושים את השורש זור בתפארת. אבל הכוח זרי, הלאה, שכאילו זורק אותך החוצה תוך כדי הסיבוב, זה נשים את זה בכוח ההתפשטות. ועיקר הסיבוב, עיקר המקיף, עם הכוח של המקיף להיזרק החוצה, שזה בפיזיקה היום זה יסודי היסודות, בגלל שזה גם קשור למה שנקרא angular velocity. זה כל הספין של החלקיקים, כלומר, כל הפיזיקה הקוונטית זה מהדברים החשובים ביותר, היסודיים ביותר. שזה המהירות הזוויתית. שהוא אחד מהגורמים שגורם את הכוח הצנטריפוגלי. אז זה נשים באימא. ששוב, אימא זה כתר, והתורה שיתרה לו אימו ביום חתונתו, זה כתר לגבי זה. והכוח של אימא זה להתפשט החוצה. הכוח של התפארת בזה זה להחזיק פנימה. וגם תכף נאמר שזה שייך לרפואה. נגיד את זה תכף. בכל אופן, יש פה שני כוחות שמשלימים אחד את השני. לפי עוד כלל מאוד גדול וחשוב, לפי הפיזיקה של ניוטון, classical mechanics, אז הכוח הצנטריפוגלי הוא כוח פיקטיבי, כוח מדומה. בגלל שזה פשוט תופעה של אינרשיה. זה לא שיש באמת איזה כוח מיוחד. אבל מאז תורת היחסות הכללית של איינשטיין, בדווקא הכללית, בגלל שכאן מדובר בתנועה, בסיבוב, זר זהב סביב. הכוח הזה, להיזרק החוצה, זאת אומרת, הכוח הסנטריפטלי הוא כוח אמיתי, גם בפיזיקה של נוטון. אבל הכוח של אימא, את הכוח של זה, של תפארת, הוא כוח אמיתי, בפשטות. והנגלות, בניגלה. הכוח שאנחנו מייחסים של זרי הלאה, ששמנו את זה באימא, הוא כוח פיקטיבי. ככה אומרים, כוח מדומה שוב בפיזיקה הקלאסית. אבל בפיזיקה הכי מודרנית, שזה תורה, זה לא קוונטום מכניקה, זה תורת היחסות הכללית דווקא, הכוח הזה הפך להיות כוח אמיתי.
מכוח פיקטיבי, הכוח נעשה כוח אמיתי. בגלל שאין הבדל בין אינרשיה כך או אינרשיה כך. ממילא, אם באמת יש כזאת תופעה שאתה נזרק החוצה, אז יש פה, יש פה באמת כוח. כוח שראוי לשמוע אמיתי שזורק אותך החוצה, תוך כדי סיבור. כמובן שכמה שאתה שוקל יותר, ככה אתה נזרק יותר. כמה שאתה, יש שלושה מרכיבים, כמה שאתה שוקל יותר, וכמה שאתה מסתובב יותר מהר באנגלר ולסדי, וגם כמה שאתה רחוק מהמרכז. ככל שאתה יותר רחוק, ככה אתה נזרק יותר. ככל שאתה שוקל יותר, אתה נזרק יותר. ככל שאתה ממהר יותר, אתה גם נזרק יותר. אבל הכוח הזה, contrivial force, זה להיזרק החוצה. עכשיו, מה זה אומר לי? זה אומר לי שבאימא, דווקא באימא, ודווקא בזכות המדע החדיש, זה גם כן נקודה מאוד מאוד עמוקה, דבר שהוא התקבל כחוויה סובייקטיבית, הפך להיות אובייקטיבי. שזה עבור מאוד מאוד חשוב. איך שתורת היחסות מקדמת את תורת הנפש האמיתית, זה בדיוק כמו שנאמר, זה לא אותו הדבר, אבל זה דומה למה שהרבי אומר, שלפי תורת היחסות הכללית אפשר בהחלט לומר שהשמש מסתובב מסביב לכדור הארץ. לא רק שזה נדמה לי, רק שזה באמת. אז גם כאן, הכוח הזה של להיזרק החוצה, זה עד איינשטיין, ודווקא היחסות הכללית, לא הפרטית, זה היה כוח מדומה, פיקטיבי. ועכשיו זה הפך להיות כוח אמיתי. כלומר שהסובייקט, החוויה הסובייקטיבית, הפכה להיות חוויה אובייקטיבית, אמיתית וכל דבר. שזה התקדמות עצומה, שההשלכות של ההתקדמות זה בכל המישורים, בכל